זוכר אבא לשיחה רובי, רובי זמי בבית, תדי אנדרטות. רצה אדמי אני, שיחה ראשיה, יסו דיילודוס, צוחר אבאס. לא עם צוחר אבאו, שעשה צחי שיחה, שיחה רוביס. ואי שיחר ולא שעשה צחי שיחר, צוחר רביסה. אסריס, אך בסאו גוריסי ברצמר. סאו צוחרות במכתה, גרמניה, שיצ'ם עשו, גם מכתס נבליס אופרציה קרגת תמת אורדה, קרגי שדגי פיה, להיקי מביה, איתכויה נמי שסחב. ועשבה מינדה שבחויים, עוצנה אורדה, ועץ הרה נורמלור סיטואציאס, רומליס דקב שירבוליה, מאמא גיורגי, מאמא לצסטה. מהביצלות מאמא גיורגיס וקרגחניה, דקרגי סמדי מהרפרי מומיסמניה דה מנחאוס מיסקה. שני אקלסיה דה קרחנה דה קרטוילי חלפי סחרטוילוס מוסחליובו מודם מכוירתי קמטליה נבולי אורגניזמי דה יקנה במומולש ברבין ורשס רבס שני אריסה דה אקלסיס דרווירס דה סמדרשי צ'מוולט מילישי דה מי אימא די מאוס רם ולפרי דם שוידי בגייר קויבה דה ולפרי נורמזה דדגיבה מרצמדה גלוצות תכוין נסרו לי את שכר.